עצות בראש השנה. ועכשיו בוא נכיר את חברות הפאנל שלנו. שלום לחגית אמייב, יועצת נישואים ומשפחה, מטפלת גוף ונפש ומנהלת האתר בשניים ויותר. שלום. שלום לעדי זיו, יועצת חינוכית, מטפלת משפחתית וזוגית ומגשרת. שלום. לשולמית סנדרוביץ', יועצת זוגית ומשפחתית, מנחת הורים ואשת חינוך. שלום. ולסימה זיו, אחות אחראית, מיילדת ויועצת זוגית. שלום. ביקשתי מכל אחת מכם לבחור משפט שקשור לנושא שלנו להיום, ועדי ושולמית, שניכם בחרתם את אותו משפט. שולמית, בואי תציגי לנו אותו ותספרי לנו למה בחרת אותו. זהו, אז קודם כל המשפט הזה לקוח מתוך תפילה של ראש השנה. היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט כל יצרי העולמים, אם כבנים, אם כעבדים, אם כבנים רחמנו, כרחם אב על בנים, ואם כעבדים עינינו לך תלויות, עד שתחננו ותוציא כאור משפטנו היום הקדוש. זה משפט ארוך, אבל אם אנחנו נסתכל, הרת העולם זה בעצם ההיריון, ויש ויכוח, כן, מתי נברא העולם. אומרים שבראש השנה, כן, כשנברא האדם, אז בעצם נברא העולם, ושם אנחנו חוגגים את ראש השנה. ויש כאלה שאומרים, לא, העולם נברא בעצם בניסן, כן, אז יש כאילו, יש פה חילוקי דעות, ובסופו של דבר, אומרים לנו ככה, בראש השנה, כשנברא העולם בהתחלה, אז אומרים שזה אלוהים חשב על זה. זו הייתה איזו במחשבה, ובניסן בעצם רוצים את זה לפועל על ידי מעשה. וכאן אנחנו גם אומרים, אם כבנים, אם כעבדים, אלוהים שופט אותנו לפי שני קריטריונים. שבנים שצריכים להיות להם כבוד כלפי אביהם, ואם כעבדים שצריכה להיות להם יראה כלפי אדוניהם. אז מאוד חזק. עדי, למה את בחרת את המשפט הזה? בחרתי את זה מאותן סיבות. אני רק אוסיף שבעצם הקדוש ברוך הוא מעמיד את כל יצורה במשפט כדי לראות אם באמת הם מצליחים לתפקד ולכהן כמו הציפיות שלו. אני אביא פסוק אחר ברשותכם כדי שאני אוכל להוסיף ולחדש. אין שום בעיה. תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו. רמז לכיסא דין של הקדוש ברוך הוא, שהוא יושב עליו ביום הזה, וזה רמז לכיסוי העוונות שבעצם מוחה לנו, מנסה ככה להבליג על כל מה שחטאנו, מה שעשינו. הוא מתמלא עלינו ברחמים ביום הזה, וכל המועדים בעצם במהלך השנה, תשימו לב שהם חלים כשהירח מלא, וראש השנה הירח מכוסה. נכון. וזה אנקדוטה ככה מעניינת. עכשיו, ישראל הנמשלים לירח, הם מאירים בשבתותיהם, במועדיהם, ובראש השנה הם ממעטים מעצמם. הם דווקא מתכסים, הם דווקא בגלל המורא של יום הדין, בגלל כל העוצמה של היום הקדוש הזה, של היום הנורא הזה. נכון, הם ככה מורידים הילוך, וככה באמת עושים את החשבון נפש שלהם. עכשיו באמת, גם ברכת החודש לא נאמרת בחודש תשרי, כדי לקטרג ככה, שהשטן לא יקטרג עלינו, לבלבל אותו, לבלבל את הזמנים. גם זה מכוסה בעניין הזה. אז יש הרבה משמעויות לפסוק. תודה. סימה, המשפט שלך זה ותשליך במצולות ים כל חטאינו. למה בחרת אותו? בחרתי אותו מהסיבה הזו. ביום ראשון של ראש השנה אנחנו הולכים ואומרים את תפילת השליך. אנחנו הולכים למקור ים, למקור מים, מרוקנים את הכיסים, דבר מאוד סימבולי לרוקן את להתנער מהחטאים שלנו, ומתפללים, זאת אומרת, מבטיחים לעצמנו שאנחנו נתנהג הרבה יותר טוב. אני רואה דווקא במעשה הסימבולי הזה איזושהי התנהגות חיצונית שמביאה אותנו בעצם להתבוננות פנימית. זאת אומרת, עצם המעשה, עצם התשליך עצמו, הוא הרי באמת מעשה חיצוני. וכתוצאה ממנו אנחנו מקבלים על עצמנו את ההבטחה הזאת שאנחנו לא נחזור על החטאים. זה מה שאני לקחתי מראש השנה. תודה. חגית, המשפט שלך, לו רק היינו יראים ממשפט המלך, כשם שיראים ממשפט בשר ודם. נכון. מאיפה המשפט הזה לקוח? האמת, אני משתדלת להיות מקורית, אז אני חשבתי עליו מהמקום הזה שבעצם... הוא משפט שלך. כן.
זה בעצם משפט שרק מראה לנו עד כמה אנחנו כל הזמן עסוקים במה יגידו עלינו. אנחנו כל הזמן, כל פעולה שאנחנו עושים, אנחנו מסתכלים מימין לשמאלה. אפילו אם אנחנו עושים אפצ'ה ברחוב, אנחנו מסתכלים לראות מי מסתכל עלינו, אם עשינו בושות, לא עשינו בושות, אם מעדתי, הבן אדם פחות, ממש, אני לא אשכח שפעם אחת נפלתי, והנפילה פחות כאבה לי מזה שהיו שם מלא אנשים שראו אותי בנפילתי. זה תמיד. אז כן, זה העניין, שאנחנו כל הזמן יראים מבשר ודם, אנחנו כל הזמן, אם אפילו תעבורה, על דוח הכי קטן, יזמינו אותנו למשפט, כמה אנחנו חוששים והלב דופק, ומה יהיה, ומה יקרה, ומה... ולעומת זאת, כשאנחנו... הרי ראש השנה זה יום הדין הגדול והנורא. זה יום שכל באי עולם עוברים בעצם בפני הקדוש ברוך הוא שדן אותם אם לחיים, אם למיטה, אם לאושר, אם לעוני. בעצם אנחנו לא מרגישים את זה באמת, את הדפיקות לב ואת הפחד ומה יהיה והחשש. זה רק אומר כמה הלב שלנו הוא יבש, הוא אטום. זאת אומרת, מה שאנחנו מרגישים בחוש, מה שאנחנו יכולים לראות בעין, אז מזה אנחנו יראים. ולכן המשפט אומר, לו רק היינו יראים ממשפט המלך, שהוא מלכו של עולם, שהוא זה שבעצם מחליט אם נקבל את הדוח או לא נקבל את הדוח, אם אנחנו נזכה בפיס או לא נזכה בפיס, גם שאני לא ממלאת, אבל בסדר. אבל באמת, זה יום שכל כך הרבה דברים הולכים להיקבע לעתיד. הולכים, בעצם מחליטים איתנו עכשיו, אנחנו לא מספיק מתעוררים להבין כמה חשוב לנצל את היום הזה לתפילה, להתקדש, להתעסק בדברים במהות הרוחנית, כי גם ראש השנה בעצם בא להזכיר לנו שיש פה רוח, שכל העולם, גם אם זה שהוא חומרי, אבל יש פה את העניין הרוחני, שזה בעצם מה שמחיה את הרוח. אפילו שולחן הכי פשוט, גילו שיש בו ככה אטומים שרצים מאוד מאוד מהר. זאת אומרת שאפילו מה שנראה לנו דומם הוא לא באמת דומם. באמת יש לזה מולקולות שמחיות את זה, ולכן מה שאנחנו רואים בעין זה לא באמת מה שקיים. תודה. סימה, באמת את התחלת והזכרת את מצוות השליח, ויש לנו באמת הרבה דברים שמקדימים לנו את החג, ויש לנו הרבה מנהגים בחג עצמו. אז בואו נתחיל באמת, יש לנו את 10 ימי תשובה. בואו נתייחס לזה קצת, עדי. 10 ימי תשובה או בכלל לכל 10 ימי תשובה. בואו נתחיל. 10 ימי תשובה. אז אנחנו אומרים שבעצם בראש השנה יש לנו 3 ספרים, ספר החיים, ספר הבינונים וספר הרשעים, שבעצם מה שאנחנו צריכים זה, אנחנו בשאיפה, כמובן להיכתב בספר החיים. עכשיו, מי שהוא צדיק גמור, נכתב שם באופן אוטומטי. מי שהוא רשע גמור, נכתב בספר השני, שאני לא רוצה אפילו להגיד מרוב שזה מפחיד. והבינוניים יש להם את הזמן הזה ככה לחזור בתשובה בין ראש השנה ליום הכיפורים, ויש להם את 10 ימים האלה שבעצם שם זה ההזדמנות שלהם לבוא ובאמת לעשות את החשבון נפש ואת התיקון ואת החזרה בתשובה. ואז יש להם את האפשרות, כמו כל אחד אחר. רק בימים האלו? מה עם כל חודש אלול? בכלל, כל חודש אלול. אנחנו מדברים על כל השנה. כל השנה בכלל אני חושבת שצריך לעשות את החשבון נפש, אבל דווקא בימים האלה יש את הזמן הזה שמגדירים, שבו בעצם מעבר לעת רצון, יש את הזמן הזה שאתה בעצם עוזב הכל, ובאמת בתפילות אתה ככה יותר מתייחס, ושמים את התוספות המאוד מיוחדות של המלך הקדוש והמלך המשפט, ושמים וכתבנו בספר החיים. תוספות שלא רואים אותם ביום יום, אז ככה זה נותן יותר את הפוקוס, באמת... סליחות. כמובן. זה בא לעורר לנו את הלב, גם ראשי תיבות של חודש אלול, זה אני לדודי ודודי לי. זה תקופה בכלל, כל חודש אלול זה המלך בשדה. המלך בעצם כל הזמן, אם אנחנו מסתכלים על מלך בשר ודם, אז יש לו את הארמון המבוצר שלו, שאליו אף אחד לא יכול להגיע. אבל דווקא בחודש אלול, המלך, זה הזמן שלו מוגדר ידוע, שזה הזמן שבו המלך יורד אל העם. פשוט יורד אל העם ושומע את אחרון האנשים, גם את הקטן שבקטנים, גם את תינוק וגם
פשוט יושב ומקשיב לתפילות ולרצונות שלו, והוא כמלך יכול למלא הכל. וגם כשאנחנו מדברים אז אנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, שבעצם בזמן הזה זה זמן מסוגל למי שרוצה להתקרב אליו ולגלות אותו. זה זמן שהוא נמצא ליד, לא צריך ללכת לחפש אותו, פשוט רק צריך להוציא אגה, אפילו לא אגה, זעקה מעומק הלב, משהו פנימי, והקדוש ברוך הוא שומע ומקשיב ונמצא שם כדי לקחת את התפילות שלנו ובעצם להרים אותנו, לשאת אותנו על כפיים. זהו, הרבה דברים אנחנו לא יודעים. יש הרבה, למשל, כל המנהגים של ראש השנה וחודש אלול, יש דברים שהעולם, זאת אומרת, היהודים, יש הרבה שיהודים ובאמת מספרים ואומרים ומלמדים, אבל יש כאלה שלא יודעים. ואני, גם כן בתור אשת חינוך, אז הרבה פעמים אני מספרת את מה שאת אומרת, ואתם יודעים מה? כשאתם רוצים משהו מאוד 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 מאוד, אתם יודעים מתי אתם יכולים לעשות, זה הזמן עכשיו, ואומרת בתחילת השנה, כי זה חודש אלול, והרי כשאנחנו רוצים להגיע למלך, זה להגיע לארמון, ויש לך שומרים, ואומרים לך סליחה, מה אתה רוצה, לא אי אפשר, המלך עסוק. פה, הוא פה לידך, תתייחס, תגיד, תבקש, כי זה הזמן לבקש. כי אם אנחנו גם מדברים על ראש השנה, הרי ראש השנה זה משהו של בראשית. עכשיו, מה זה בראשית? זה משהו שהוא מההתחלה. זה יום זה גם, העולם כולו, אנחנו כבני אדם צריכים לראות שיש צינורות שפע. שאם אנחנו מתחברים לצינורות האלה ויודעים לעשות את זה בצורה הכי נכונה, בעצם מי יוצא מוזכר מזה? הרי למי אנחנו עושים? בשבילו ממש לא, הוא לא צריך את זה בכלל. הוא רוצה לתת לנו הזדמנות להיות באמת, להתחבר למה שאנחנו באמת. הרי אומרים שאנחנו, לכל אחד שהגיע לעולם הזה יש לו תפקיד. ואם אדם מגלה את התפקיד שלו בעולם הזה, אשריהו. ויש כאלה שהולכים ואומרים, לא יודע, מה רוצים ממני? אומרים, יש לי תפקיד, לא יודע מה התפקיד שלי. אבל אם אנחנו מתחברים לזה ויודעים, אז כמובן הכל נראה אחרת, המשמעות מקבלת צורה שונה, ומה שאני רוצה שגם בראשית, כן, בית זה שניים, כן, ראשית ובית, בית מתחיל גם בבית, וככל שאנחנו יותר נשקיע בבית שלנו ונגיד, אוקיי, נפתח היום דף חדש, בואו נראה איך אנחנו יכולים להעצים את המשפחה שלנו, איך אנחנו יכולים לתת יותר לילדים שלנו, איך אנחנו יכולים לתת לזוגיות שלנו לפרוח. הרי הזוג הראשון, אדם וחווה, הם בהתחלה נבראו גב אל גב. זאת אומרת, הבעל רצה, אישה הייתה צריכה ללכת אחריו, לא היה לה משהו להגיד. אז מה עשה אלוהים? הוא ניסר אותם לשתיים, ואז עשה עזר כנגדו, כן, ולהיות מולו. עכשיו, מה זה עזר כנגדו? אם אתם בכסח, את נגדו. אם את איתו, אז את מולו ואת איתו. כנגדו ביחד. בדיוק. זאת אומרת, הדברים האלה, אנחנו מבינים שהבית שלנו זה המוטו שממנו הולך הכל החוצה, מקרין הכל החוצה, אם זה בעבודה, אם זה בבית ספר, ואם זה בכלל בני אדם. והיום לצערנו הרב, כל זוג שלישי, לא, זה לא כל... הסטטיסטיקה אומרת שניים מתוך שלושה. טוב, בואו לא ניגרר לזה עכשיו. אני רוצה לחזור אלייך, סימה, מה מסמלת בשבילך התחלה חדשה? התחלה חדשה, קודם כל, שוב, אני חוזרת לשתי המקצועות שלי. התחלה חדשה אני רואה כל הזמן, כל יום, בחדר לידה. אני רואה את ההתחלות החדשות, את הדור הבא. ואני רואה גם התחלה חדשה אם אני עובדת למשל עם זוג, כמו שאת ככה אמרת קודם, גם אם זה נראה שפס התקווה, עבדה תקוותנו מה שנקרא, אבל באמת אם אנחנו אומרים ככה, כמו שבראש השנה שחתן מתחתן, כשחתן אומרים שחתן ביום חופתו מוחלים לו על כל עוונותיו, ואומרים את זה גם בראש השנה. בעצם לקחת את זה כדף נקי, כמו שהוא מתחתן והוא מגיע למערכת הזו כדף נקי, ככה גם אם אנחנו רוצים לעשות טיפול זוגי, ואנחנו אומרים כמו בראש השנה בעצם, לקחת את הכל ולקחת את זה כדף חלק, לסלוח על כל מה שהיה פעם, לא ככה להניח את זה ולהשתמש בזה כל הזמן. אם אנחנו סולחים, ואנחנו באמת, כמו שבראש השנה יש לנו את ההתחלה חדשה, אז אנחנו יכולים להתקדם הלאה ובאמת לעשות את העבודה כמו שצריך ובאמת לקרב. עדי, איך התחלה חדשה באה לידי ביטוי במסגרת העבודה שלך?
התחלה חדשה זה משהו שגם אצלנו רואים כל יום. כל שינוי הכי קטן שילד עושה, בן זוג עושה, בתוך המשפחה, בתוך המערכת החינוכית, כל צעד הכי קטן של לקחת מישהו ולהוביל אותו מנקודה X לנקודה X פלוס העשירית הכי קטנטונת. זה בעיניי סוג של התחלה חדשה, כי כבר זה בסיס חדש להמשך. עכשיו, אני חושבת שבאמת כל אחד היום, אנשים מאוד קשה להם עם שינויים ועם התחלות חדשות, ואנשים מאוד רגילים ככה למוכר ולקיים ולידוע, ושבאים לעשות משהו חדש, בהחלט לא בטוח, שבאים לעשות משהו חדש, מאוד מאוד קשה לבוא ולעשות שינויים, ולנסות להתחיל להיות משהו שאתה לא, ולנסות קצת יותר להגמיש את עצמך לדברים חדשים. זו משימה מאוד מורכבת. ובאמת מי שצריך עזרה קצת את התובלה הזאת, לא צריך יותר מדי, ממש נגיעות קטנטנות, ובעצם אנשים עושים את זה בעצמם. הם לא צריכים את המישהו חיצוני שיעשה את זה עבורם, אבל אולי קצת להוביל, קצת לכוון, אבל הם בסופו של דבר עושים את זה בעצמם, וזה משהו מאוד מאוד יפה בעיניי. כן. אגב, אני רק רוצה להגיד, זה לגבי, דיברנו על העניין של התשליך, מישהי סיפרה לי שהם עשו סדר תשליך בבית. יש לה ילדים קטנים, היא לא יכולה לצאת איתם למקווה מים, והיא עשתה פשוט, יש לה אקווריום. והיא באה לדגים ואמרה, הנה מקווה מים, מצוין, קדימה, עושים סדר תשליך, קמים למחרת בבוקר, כל הדגים מתים. זה קורה בהמון הגברים. כן, כל הגברים. כל הדגים לא יוצא מזה, כן, הפכו באמת את הגברים הזה לאיזה סוג של קבר קטן לדגים האלה, אבל הם לא היו מודעים לזה פשוט, לעוצמות שיש בזה. אבל כל הדגים לא יוצא מן הכלל, והיו הרבה. כולם מתו. מה הייחודיות של ראש השנה בעצם, שהוא נחשב חג יותר מכל החגים? זה הזמן שלנו להתחבר אל הקדוש ברוך הוא. יותר, זאת אומרת, זה זמן מובהק להידמות למלאכים. אנחנו מדברים על לבוש לבן. אני רואה אח שלי שהחליט. וזה יותר יום כיפור. גם ראש השנה אנחנו הולכים לקראת המשפט, אז אנחנו, דווקא בראש השנה, אנחנו כן מאוד מצווים ללבוש לבן, להיות ממש איזו התחלה חדשה, כי כמו קלה טריה, אנחנו מחכים. שמתי לב שבראש השנה לובשים לבן. כן, גם לובשים לבן, כי אנחנו כמו קלה. הרי כשקלה באה להתחתן, אז היא בעצם מקבלים אותה ברחמים, מקבלים אותה באהבה, מפרגנים לה, אוהבים אותה, חוגגים סביבה. וגם אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, דווקא ביום של המשפט, אנחנו באים אליו כמו קלה. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, תראה, אנחנו בסך הכל, אנחנו בני אדם, היצר הרע הוא קיים כבר אלפי שנים, הוא הרבה יותר גדול וחזק מאיתנו, הוא עשוי מאש, אנחנו בשר ודם, אנחנו מוטבע בנו התאוות שלנו וכל ההתמודדויות שיש לנו, ודווקא ביום הזה תמחה לנו. אנחנו באים ממקום כזה של אני בפטר, די, מה אכפת לך? אתה יושב על דין, תעבור לכיסא הרחמים, ואנחנו אומרים ככה כמה שרק. זה בעצם עבודה אישית, פנימית מידית, מה שאתם אומרות. וגם אומרים שבראש השנה זה יום שלא אומרים בו הלל, כי זהו יום דין. וגם תקיעות המצווה, כן, השופרות ותפילת מוסף מיוחדת, למה זה עושה אותו באמת מיוחד ראש השנה? כי יש שם תפילת מוסף מיוחדת. ויש בהם 3 דברים מיוחדים שהם מלכויות, זיכרונות ושופרות, וזה גם נמשך יומיים. זאת אומרת, זה משהו, אם אנחנו מבינים את העומק של ראש השנה, אי אפשר להבין. אני תמיד נורא מפחדת מראש השנה. זה יום שמה? שמפחיד אותי. כל עצם המחשבה שביום הזה הולך לחתם לי כל השנה הבאה. כן, אבל למה צריך לפחד? אם את בסדר, את תמשיך להיות בסדר. תמיד יש לנו דברים שאנחנו לא בסדר. כן, וזה כל העניין שאם אני יודע, כמו שפה אמרו, לקחת דבר קטן על עצמנו ולהתחיל לעבוד עליו. ותמיד אומרים שבראש השנה, בדרך כלל אומרים, תיקח משהו על עצמך ותעשה אותו כל השנה, ותראה איזה ישועות אתה תקבל, איזה דברים נפלאים יקרו לך, כי אתה לקחת משהו קטן, לא צריך הרבה.
הרי אין צורך בהרבה, כי ברגע שיש הרבה אנחנו מתחילים להתבלבל. אבל אם אתה לוקח משהו קטן ואתה מתמקד בו, אז כל הדברים האחרים מתחילים פתאום, את יודעת, להסתדר מעצמם, ולא צריך בכלל לחשוש. כי יש כאלה שלוקחים למשל נטילת ידיים, יש כאלה שלוקחים את ברכת המזון, ויש כאלה שלוקחים את אני יודעת, לתת צדקה, או מעשה, או כל מיני דברים כאלה. דברים קטנים עושים בבדל גדול. ואגב, את אמרת, אם כבנים ואם כעבדים, בראש השנה אנחנו באים אם כבנים ואם כעבדים. מה זה אומר? אנחנו באים ממקום כזה של אם כבנים, אז תרחם עלינו, כי אבא מרחם על הילדים שלו. ואם כעבדים, אז אנחנו מבינים שאנחנו מצד עצמנו, אין לנו כלום. ולא שאנחנו אדונים. אנחנו באים כעבדים, אנחנו באים מתוך ידיעה שאנחנו בסך הכל משתדלים, עושים את העבודה שלנו, משתדלים לעשות על הצד הטוב ביותר. ויודעים מתוך אמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא אל רחום וחנון, הוא אוהב אותנו מאוד מאוד, הוא רוצה לטובתנו, אז אנחנו השתדלות היא מילת המפתח שלנו. מעבר להשתדלות, אני חושבת שזה שאנחנו עושים באמת את כל הטוב שאנחנו יכולים להוסיף כדי שהשנה תהיה באמת יותר טובה, כל הסדר ראש השנה הזה, של סימנים, ובאמת שהשנה תהיה כמה שיותר מתוקה, כל מיני מנהגים, חלק פחות, לא לאכול חמוצים, ולא גימטריה כל מיני דברים שבאמת אתה עושה את שיא ההשתדלות שלך כדי שבאמת השנה תהיה הכי טובה שאפשר. ובאמת אני מסכימה איתך שזה באמת יום מאוד מאיים ונורא, ושאתה באמת אומרים שהכל נקבע מראש השנה לראש השנה לכל השנה, ובעצם אפילו בטווח הכי קצר אתה לא יודע מה הולך להיות. זה דברים שהם באמת קצת מלחיצים, אתה עושה באמת את ההשתדלות, ויש גם דברים מבחינה היסטורית שהם מייחדים את ראש השנה, שעושים אותו למשהו שהוא ככה, וואו, אם זה היה טוב, אז בעזרת השם שגם לנו יהיה טוב, שהקדוש ברוך הוא ישלים את כל מעשה בראשית, יוסף יצא מבית האסורים, בטלה עבודת אבותינו במצרים ביום הזה, ובאה ראשית גאולתם, נברא האדם הראשון בשלבים, עם כל השלבים שלו, כל מיני דברים באמת זה הזדמנות לפתיח חדש, למשהו אחר. מה שהיה עד עכשיו, זהו, סיבו בצד, עבר. פיתחו דף חדש. כן, יש בו מין, נכון שהיום הזה מלחיץ, אני יכולה להבין את זה, אבל יש בו גם המון אופטימיות. זאת אומרת, המון באמת התחלה חדשה, ולקחת על עצמנו את הדברים שאנחנו באמת רוצים לשנות. כמו שאת אמרת, באמת לקחת את כל הדברים ולשים אותם בצד, עם הלחץ באה מאוד האופטימיות, השמחה שבאמת אני אצליח. הפעם אני אצליח, וזה מאוד בא לידי ביטוי בחג. עובדה שאנחנו גם ממש מצווים גם להיות שמחים. שמחת בחגיך. ושמחת בחגיך והיית אך שמח. המצווה היא באמת להיות שמח ומאושר. אז עם הלחץ, מה יהיה בעתידנו? אנחנו מאוד אופטימיים. תודה לכם. בינתיים אנחנו מיד נמשיך בדיון. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. כשנחזור אנחנו נשמע מכל אחת מהאנשים באולפן סיפור שקשור לנושא, ושולמית תשתף אותנו בסיפור מהכתובים. שלום לכם, אני רוצה עכשיו לשמוע מכל אחת מכם את הסיפור האישי שלה שקשור לנושא שלנו להיום, שהוא ראש השנה. שולמית, אנחנו נתחיל איתך. כן, אז אני רוצה לספר על ראש השנה שהיה אחד מראשי השנה האחרונים של סבתא שלי, שהיא הייתה קצת ככה חולה ולא הרגישה טוב, ואני בכל אופן זכיתי בשכנים שהם באמת צדיקים גמורים. והאבא שם הוא חזן, והבן גם כן לא רחוק מאבא שלו, וכשהלכנו לבית הכנסת ותקעו בשופר, וסבתא שלי, מה לעשות, לא יכל ללכת. ואז באתי לשכן שלי וביקשתי מהבן שלו, אני אומרת, תגיד, אתה יכול ללכת לסבתא שלי ולבית שלה ולתקוע בשופר, שהיא תשמע את השופר? אני רוצה להגיד לכם, הילד הזה, הוא היה בזמנו ילד בן 14-15, הוא לקח את השופר, הלך אליה הביתה, והתחיל לתקוע בשופר. הסבתא שלי היו לה דמעות בעיניים, והוא תקע כל כך יפה, ואת השברים, ואת כל הדברים שצריך.
והראש השנה הזה הוא כל כך זכור לי שממש נחת לי בזיכרון שגם אם אתה לא יכול, אלוהים יזמן לך את האנשים הנכונים שיוכלו לעזור לך. העיקר הרצון. הסיפור שלי מתקשר מאוד יפה לסיפור שלה. א', חוויתי את אותו סיפור עם סבתא, ואני מאוד מתחברת לחוויה הזאת של באמת תקיעת שופר, עד כמה היא משמעותית, גם כשמביאים אותה לבית למי שלא יכול. היום המקום שבו אנחנו נמצאים, בעלי שבריא הוא בעל תוקע לעתים בבתי הכנסת, וכל החזרות של לפני ראש השנה, זה בסביבות איזה כמה שבועות טובים מראש, כל הבית מתחיל לרעוד. כל התקיעות וכל החזנות שמתלווה לזה בכל מיני שירים, בכל מיני דברים שקשורים אחד, הוא סוגר את עצמו ככה בממד. אני מקווה שהשכנים לא יעיפו אותנו לתוך, וצריך המון התכווננות לזה. בכלל תקיעת שופר משהו שבאמת מאפיין מלכים, זאת אומרת, הם רוצים ככה להזהיר את העם שלהם. יש חשיבות מאוד גדולה לתקיעת השופר באמת בראש השנה. מאוד מאוד מאוד. ובכלל, גם כשמגיעים לבתי הכנסת, אני אומרת שיש איזושהי תחושה כזאת שכל הגוף רועד כשהשופר, בתקיעות הראשונות ובכל התקיעות גם במהלך התפילה, יש ממש תחושה כזאת, הכל משתתק, כולם בשקט, גם הילדים שמאוד קשה להשתיק אותם בדרך כלל, כולם ככה מחכים לשמוע את הצלילים עד הסוף, בדממה כזאת, וזה סוג של שקט שאנחנו לא רואים ולא מכירים, וזה רק באמת בזמן הזה של תקיעת השופר, שזה משהו מאוד מאוד מיוחד. רצית להוסיף לגבי... לא, אני אומרת, זה גם בשעת רצון אומרים שבתקיעת השופר, בזמן תקיעת השופר זה שעת רצון שכל השמיים נפתחים. השמיים נפתחים. ואתה יכול לבקש, ואתה באמת יכול להתחנן ולהגיד, ובאמת להתחייב גם, זה העניין של להתחייב, לא רק להגיד, טוב, אמרתי, לא, אלא להתחייב ולהגיד, אני רוצה, אתה רוצה... אני אשתדל. בדיוק, אני רוצה שתיתן לי, אני גם רוצה לתת לך. זאת אומרת, זה לא חד כיווני, זה צריך להיות... בכלל, המקור של השופר, מעקדת יצחק, נכון. זה כל כך חזק בעיניי, נכון. כי באמת, כמה שיצחק היה מוכן להקריב את עצמו, ואברהם אבינו ככה עשה על עיוור כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, ופתאום ככה מגיע העיל הזה, כן, משום מקום. משום מקום, כן. כן. סוג של משום מקום. ממש, זה מאוד עוצמתי. כן. חגית, מה הסיפור שלך בשבילנו? האמת היא שאחד הדברים היחידים, אני חושבת, שאני זוכרת בתור ילדה, שלכתחילה גדלתי בבית חילוני, שנכון להיום יש ככה איזו התקרבות ככה מאוד נחמדה ונעימה. והייתי רצה בין בתי כנסת. והתקיעה של השופר זה באמת הרגע המרטיט הזה, שבו אתה לא יודע, גם בן אדם שהכי לא קשור והכי לא קרוב, והכי, זאת אומרת, טוב, אין יהודי שהוא לא קרוב, כולנו בסופו של דבר בפנים הכי קרובים בעולם. אבל זה הרגעים בהם אתה פתאום מרגיש שמשהו בפנים בתוכך קורה. עכשיו, אני, נכון להיום, הרבה פעמים כשאני מגיעה לבתי הכנסת, יש לי מין חשש כזה שהבעל תוקע לא יצליח לתקוע. ואני כל הזמן, האמת היא, בזמן התקיעות, מעבר לזה אני מתפללת שבאמת התקיעה תצליח. כי התקיעה הזאת יש לה חשיבות להעלות את התפילות של כולם לשמיים. וגם מעבר לזה יש את החשיבות של לפתוח את הלב. זה פותח לנו את הלב, זה פותח לנו את כל השערים, מעבר לשערי שמיים שזה פותח. אבל זה רגעים שממש ממש... מה זה כשהלב נפתח? זה אומר שהנשמה מקבלת את שלה. הנשמה הרי היא צמאה, היא כל כך צמאה לקרבת השם, היא כל כך צמאה שנכיר בה ונרגיש בה. כי ביום יום אנחנו לא מרגישים בה, אז באמת בימים האלה דווקא, אז בתקיעות וגם בסליחות, אמנם אני לא יכולה ללכת לסליחות כי אני מטפלת בילדים קטנטנים ואין לי את האפשרות, אבל אני רק מחכה להגיע לבית הכנסת כדי לשמוע את השופר. אגב, לקחו את זה גם הרבה לעניין של חתונות היום. רואים את זה המון בחתונות, את העניין בר מצוות, חתונות שמלווים את בעלי השמחה, ורואים התשופר באותו רגע, הוא פשוט מרטיט, הוא מעביר כזאת צמרמורת שאתה לא יודע מאיפה זה בא. ומין התמלאות כזאת, כן, שזה פשוט מחייב, וזה העיקר, זה אתה לוקח איתך את
את הנשימה הזה כל השנה. תודה חגית. סימה, איזה סיפור יש לך בשבילנו? יש לי סיפור נחמד, אני חושבת, וזה גם מאוד מתקשר לתקיעת שופר. מעניין שכולנו ככה באנו עם אותו דבר, פחות או יותר. בראש השנה לפני 3 שנים עבדתי במשמרת בבית חולים, והיה זוג שליוויתי אותו, באמת אחרי המון שנים שהם לא הצליחו להיות בהיריון. והיא שכבה אצלנו במחלקה, ואחר כך זירוז, והתקדמה לחדר לידה, זה היה בערב ראש השנה. וראינו שזה הולך ומסתבך, זאת אומרת, זה לא התקדם כמו שרצינו, זה לא שזה, היינו צריכים ללכת לניתוח קיסרי, אבל ראינו שאנחנו צריכים לחכות וככה, כל דקה היא מאוד חשובה. ובעלה הם זוג חרדים, בעלה הוא זה שהיה צריך לתקוע בשופר בבית הכנסת, בבית חולים שלנו, שאני עובדת. ואז ככה, בדיוק 10 דקות לפני שעוד המוניטור היה ככה לא תקין, וממש התלבטנו, כן ללכת לניתוח, לא ללכת לניתוח. בעלה ככה נכנס לחדר והוא אמר, טוב, עכשיו זה זמן תקיעת שופר, והוא באמת תקע בשופר, ובאותו רגע שהוא תקע ככה בשופר, 2 דקות אחרי זה שכל הצוות הרפואי ככה היה בלחץ ובחרדה, אז התינוק נולד, וברוך השם בריא ושלם. אז זה נורא מתקשר לראש השנה, תקיעת שופר. זה מה שנקרא זירוז טבעי. דרך אגב, בסיפור של שרה, הרי בקריאת התורה, אנחנו אומרים שזה יום שפוקדים מכרות, ובקריאת התורה אנחנו מדברים על זה שבאמת שרה נפקדה והיא לא האמינה, ובגיל מאוחר זה הזדמנות באמת. אנחנו מאמינים שבאמת, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לכולם, אבל זה רגעים כל כך משמעותיים. נכון. מדהים הסיפור. וואי, מדהים, ממש מדהים. תודה, ואנחנו נקנח, נחזור אלייך, שולמית, איזה סיפור מקדים יש לך בשבילנו היום? סיפור שקוראים לו חיים לא מבוזבזים. אז תכף תבינו למה הכוונה. אז קודם כל מסופר על חיים שהיה איש מאוד בעסקים מצליח, והוא חי בפראג, והיה לו בן שתמיד היה עוזר לו, שקראו לו יוסף. ואותו חיים החליט שהגיע הזמן, והבן שלו צריך ללכת להיות איש עסקים. והוא אמר, תקשיב, אני נותן לך 10,000 מרק, ואתה נוסע לווינה, ליריד, ושם תראה סחורה טובה, תקנה. אומר, אבא, אבל איך אני? הוא אומר, אני סומך עליך, אתה תדע. והילד הולך, הילד נע, זאת אומרת, אדם, בוגר. הולך ומסתובב ביריד, ונכנס לאיזה מקום ורואה שם כל מיני מכונות מזל וזה, והתחיל לשחק עם המכונות, בהתחלה התחיל להרוויח, וכמובן בסוף הפסיד את הכל. מגיע לאבא שלו, ואבא שלו אומר, נו, איפה, במה השקעת? הוא אומר, אבא, תקשיב, הלכתי ליריד, לא מצאתי משהו, ונכנסתי לאיזה בניין, ראיתי שם מכונות, והתחלתי לשחק את זה, והפסדתי את הכל. בקיצור, אותו סיפור קורה בפעם השנייה, בפעם השנייה הוא מגיע למקום שבו משחקים סנוקר, וגם כן מפסיד את כל הכסף. במקום השלישי הוא מגיע למקום שמורחים בו לוטו, וגם שם הוא מפסיד את כל הכספים. ועד אבא שלו אומר, תקשיב, אני לא רוצה יותר איך אומרים, אתה תמשיך להיות עוזר לסוחר, ולא סוחר בפני עצמך, כי אתה לא יודע. ואז הוא אומר, אבא, בבקשה, לא, אני כן אצליח, אתה תראה שאני אצליח. הוא אומר, אתה יודע מה? בסדר, אני נותן לך הפעם רק 1,000 מרק, ואם תצליח, אני אכפיל לך את הסכום. עכשיו, למה הדבר דומה? ופה זה ממש, אני מאוד אהבתי את הסיפור הזה, שהוא בא בעצם להגיד לנו ככה. הסיפור אמנם, אני קיצרתי אותו, אבל בליבנו אנחנו בזים לאותו בן, כן, שבתוך כל אחד מאיתנו עלול להימצא בן כזה. כי העם בסיפור הוא אבינו שבשמיים, הקדוש ברוך הוא, והבן הוא אנחנו עצמנו. הרי היריד הוא העולם, והארנק הכסף הוא הזמן היקר שאדוני נותן לנו ברחמיו. אין דבר יקר יותר מן הזמן. אנשים מוכנים להוציא הון תועפות כדי להאריך את חייהם. בכל ראש שנה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שייתן לנו עוד ימים ושנות חיים. אבל מה אנחנו עושים בשנה הזו? האם איננו נוהגים כמו אותו בן ביבי שבמקום לנצל את הכסף לסחורה מועילה הוא מבזבז אותה על פיתויים של שטויות והבלים? במקום לנצל את הזמן בצורה טובה ומועילה, בלימוד גמילות חסדים, מעשים טובים וקידום רוחני ומוסרי, אנחנו מבזבזים את הזמן היקר שניתן על ידי שטויות
שטויות והבלים, סרטים, משחקי מחשב אינסופיים, שינה מופרזת ועוד אין ספור הבלים שלא נשאר לנו זמן מהם, ואחר כך אנחנו באים אל הקדוש ברוך הוא ומתחננים שייתן לנו זמן נוסף. סיפור מקסים, תודה. סימה, נעבור אלייך. איזה שיר בחרת שקשור לנושא שלנו להיום? אני בחרתי בשיר שאני זוכרת אותו היטב מהילדות שלי. בשנה הבאה נשב על המרפסת ונספור ציפורים נודדות. בשנה הבאה זה ככה, אתה יושב במרפסת שלך עם המון יציבות, ואתה סופר את הציפורים הנודדות, אתה מסתכל למעלה, יש לך חזון, יש לך הגשמה עצמית, אתה רוצה להתחיל דברים מחדש, ויש לך אמונה. זה מה שהשיר מסמל לי. ויש לך את השנה הבאה. ויש לך את השנה הבאה, את הזמן. חגית, איזה שיר את בחרת? שנהיה לראש ולא לזנב. טוב, כל הזמן אנחנו מדברים על זה שאנחנו רוצים להרגיש בני מלכים, כי אנחנו באמת בני מלכים. אבל הרבה פעמים אנחנו מתנהגים כמו זנב לעצמנו בעצם. כל הזמן רצים סביב עצמנו, כל הזמן בלופים, מתחפרים, איך אני אומרת כל הזמן, אנחנו מתברדשים עם עצמנו, כן, לא, לעשות, לא לעשות. אנחנו נורא מפחדים משינויים, כי מה יקרה באחריתם, לאן נגיע, גם אם השינוי יכול להיות מבורך. ודווקא להיות לראש, זאת אומרת לא לפחד משינוי. זה לא לפחד מהמקום הזה של לאן אני אגיע, כי הרבה פעמים ולרוב, לאן אני אגיע מוביל אותנו למקום הרבה יותר טוב מהמקום שבו אנחנו נמצאים, ובדרך כלל כשבן אדם מחליט לעשות שינוי, בעיקר אם זה להתקרב לקדוש ברוך הוא, יש בזה הרבה סייעתא דשמיא, יש בזה המון השם רואה אותנו ועוזר לנו ומחבק אותנו ועוטף אותנו. ואנחנו מגיעים. תודה חגית. עדי, איזה שיר בחר? יש שירים מהתפילה שאני מאוד מתחברת אליהם, קצת מתגעגעת, כי לא בכל הנוסחים זה בא לידי ביטוי, אבל יש את השיר את שערי רצון להיפתח. יום אהיה כפיי ליל שוטח, אנא זכורנה לי ביום הוכח, עוקד והנקד והמזבח. יש את השיר של אדון הסליחות, לפי א' ב', בוחן לבבות, כל מדהים בעיניי. תודה. שולמית, איזה שיר? אני בחרתי את השיר של אביב גפן ואביתר בנאי שקוראים לו יש שמיים מעליי. והם אומרים כך, אני לא רוצה להיות מי שהייתי, רוצה לזוז, לצאת, להשתנות. ואנחנו, כמו שגם חגית אמרה, אסור לנו לפחד משינוי. זה לא שאנחנו משתנים, אנחנו משנים גישה. זה שני דברים שונים. זה שני דברים שונים. אני לא יכולה להשתנות, אני לא יכולה לשנות את האופי שלי, אבל אני יכולה לשנות את הגישה שלי לדברים, את החשיבה שלי לדברים, וזה היופי בדבר. וכשמבינים את המהות, כל השאר כבר משחק ילדים. תודה. אני בחרתי בשיר היפה והמקסים בראש השנה, של נעמי שמר. אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית, שתהיה לכולם שנה מצוינת. חג שמח.